Barrow, Gnaden. How are you, darling? Is everything okay? Echo, echo. איזה מזל שעוד לא הצטרפתם. נפלו. נפלתם? הכל בסדר? קיבלתם מכה? אל תכיני פניי, אני לא מוצא שום מלאך שיפתור את כל הדבר. הנה! הוא פוניע לך, מה? אוה, סניגלו. אוה, באמת? יש לך התראה? אז יש לי מה לא. לא כולם יש להם. How are you? Is it really you? חלום שלי. חלום שלי. למה זה נגמר? אתם לא מבינים. טוב, נו, קודם תבואו. אחר כך נדבר ואני אגרגר לכם. ישר אתם לא מבינים. ורד, אני רואה אותך ראשונה. כאילו אני רואה אלף ומשהו איש, אבל את דיברת ראשונה אצלי. אסתר בגידס, how are you? ערב טוב, רחלי סוטו. לא כאב לי פול? חשבתי שלא הייתם בנפילה. בוקר טוב, בוקר טוב, ערב טוב, ערב טוב לך. נראה לי הזאתי הזה שלי. היה, עלה לה חום היום. התחילה להוציא לי. גם לי הייתה התראה, ערב טוב, יפה שלי, ליאת. תורג'מן. בא לי לעשות ריקוד עם השיש. לא יודע למה בלילות בודדי ורק אני אפת שולה חדד אורלי זוהר מזר שושן בן שושן ערב טוב עדית עדית לוי היוש הנה עוד יום כשאת בוחלי לך תגידי למה כל השירים על משהו שנגמר? למה שהוא התחיל? למה? רוזה יעקב אבלין גרשוני אני מנקה את הבלגן שעשיתי עוד לא התחלתי ואני מנקה כל השמרים נפלו לי על השיש חשבתי שהשיש עומד לתפוח. די שיקר, יש לך התראות, השתבח פה. ציפורה היפה שלי, is it really you? אם היא עקמת לשיש, אני אבין שזה מהשמרים שנפלו. אז ככה, וואי, איזה מגרגרת גניידן. עוד לא התחלתי, וואליק. כאילו אני אלמור. אוי, אמרה, כאילו אני אלמור. מה המצב הסניצלים שלנו? תקשיבי, היום אני הולכת לעשות לכם משהו לוקס. עם חזה אוף. לא הספקתי לגרגר אותו. אז אני אגרגר אותו עכשיו. צופית תמסות. Thank you, ז'אטם. מה מבשלים היום? זה הפתעה. אני מפתיעה גם אותי. אמן. אל תעזבי. Thank you very much. למה שלך ככה? רק המעשנות שותות קפה שחור. הנה אני אומרת לכם. אני רוצה לגמול אותה גם מהקפה וגם...
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יכול להיות שאת עושה חפץ. בקיצור, החלטתי את צריכה להיכנס לבית האח הגדול? עדית, הייר. Do you know what is הייר? ממש לא. מה רציתי לספר לכם? איפה איתי נעלם? אין, אני במוזיקה רומנטית היום. ניסים דיבר איתו, לא יודע. אנחנו עם חולצה קצרה ואיתי עם שכפ"ץ. כן, קר מוות איפה שהוא. הסינרים, את צודקת. דליה זייצק. עכשיו אני שמה. מתי אני מגיעה למיאמי? עכשיו באתי ממיאמי. מה אני אגיד לכם? תקשיבו, אני כל יום עד 4 בבוקר עם ההודעות שלכם וההזמנות. איך אתם רוצים שאני אקום מוקדם? פלורי אומרת, את לא רוצה ללכת לישון? אני ב-10 בבוקר הערתי אותה, אמרתי לה, קומי מהר לעשות שידור, הם התגעגעו אלייך. אשנה, אמלי, הבנצ'י. לא, לא. אתמול רציתי לעשות, אבל עבודה קודמת לכל. בת שבע, בת רחל, לרפואה שלמה. אמן, אביבית. חביבה, is it really you? בעזרת השם, שיהיה לה רפואה שלמה לבת שבע, בת רחל. אמן, אמן. ברחתי לי. רק אותך אוהב. מה זה, זה שירים שיש... נכון, זה מחוזת? זה לא מורידים. וואלה, גם הם ירצו לא יוריד אותו. זה למעמנית. גם לשטוף לי אותו. אני אתחיל... אני שמה לכם, אני שמה. לא שומעים? כפסור. שרה בגדדי, תצאי ותחזרי. בטוח שומעים אותי. ערב טוב, רחל אמזלג. אני שמה לכם עכשיו את זה של הסינרים, להזמנות. בוא נראה שאני אמצא את ההודעה. בואי, היי, אני רואה אותה. אני נועצת אותה. הופה. איך נהייתי פרופשיונל? אני לא יכולה ככה, אני חייבת לעשות את זה. מה עושים היום? היום באתי בלא ידיעה. אני בעצמי לא יודעת. היא בלא ידיעה. בוא נשתוף את השניצל באחרים. את כמו מיליון שירים. כל אמני ולמה הלכתי מישהו אחר. דליה אמרה ששומעים אותי. הנה. עכשיו אני מוכנה. מזל טוב לארז, הבן של רויטל אוזן אדרלוקס, בן 11? וואי, זה ילד גדול. עוד מעט בר מצווש. ברכה לוי, יפה שלי. נרדסה, לא אמרת שאת באה? גילה ואיציק בנישו, ערב טוב. וואלה, דיוויד איז און די אייר. נראה לי מכירה. יא, אני מכירה את השירים, אני לא מאמינה. זה אומר שחרשתי? אני אפילו לא יודעת מאיפה זה בא.
עכשיו שומעים, השתבח שמו. ביקר בירוחם? מקום מאוד יפה, אתי לוי. היית באגם? אורלי שימוני, how are you darling? הנה, טוב בוא נתחיל, גר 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 גר. בוא עץ, טוז'ור אין טופ, ז'דור. הפידה, הרס, ז'תם, מונבו, אבת. האמת לא קשור. מזל טוב לכל החגגים. כן, ב-20 לחודש, יאה, ברכת, דברי איתי, אני חייבת כמה דברים מהארץ. אני ישר מסנג'רת. ברכת אולוקס, את חייבת להתקשר אליי. אצלי הכל בסדר. אתם יודעים שהיא עוד מעט עוברת להיות שכנה שלי. זה סוף? זה סוף? אני זוכרת שבאת לפגוש אותי. שרה סוויסה, ערב טוב מראשון לציון, פנינה דלוקס. תקשיבו. הלו, הלו, פריז is on the place. is in the place? is on the air, מוניק. טעית. כן. מה רציתי להגיד? תקשיבו. מרוב ששמנתי, כל החולצות, אני מרגישה אוויר בגב. הן מתחילות להעלות. הן מתחילות להגיע להרמה, הן בהרמה. אני מרגישה אוויר. זה מושג חדש להשמנה. אם הרגשתם אוויר בגב, זה אומר ששמנתם, כי החולצה התקצרה. לא, היא קפצה בכניסה. אה, באמת? יאז, אני ארגיש טוב? אל תגידי לי שאני ארגיש טוב. אני רוצה להראות לכם את כל ההוגיות בהוגות, הנה הם פה. תשימו לב, רגע, רגע ננקה את השמשה, דלוקס. כל זה, אני לא רוצה לשמוע עליהם, הולך לעוזרת. הולך, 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 הולך. אני אכלתי את כל ה... מה הכל אכלתי? כל הצערה, כל הקערה של סיגי, כאב לי, עבדה קשה. אני אכלתי רק את ה... אימא לה, סיגרים. אימא לה, זה אתמול תקעתי אותם. תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם שזה חג מאוד משמין. מה עושים? איך מורידים? אתמול הלכתי להליכה בערב, שתבח שמו. קמתי מהספה ישר, להליכה. חייתי... מה אני מכינה היום? יאללה. המגרגרת הראשית. חיכיתי. אני לא אעיר אותה. וואי, וואי. יא שחקנית. לך היא השחקנית, תגידי, מה? מאיפה את יודעת שאני הרדמתי? כי את ברגע שישבת על הספה ואמרתי לך, ביי, תשלחי לי, זהו, זה היה הרגע שהעיניים נסגרו לבד. אני לא מכירה אותך. אורטל חכים אמרה, עכשיו אני מבינה למה כולם מתלוננים על כאבי גב. מאמי, כאבי גב היה לי סימפטום של הקורונה. אז זה לא טוב. אז תגיד. טוב, זהו. התקשרתי לעשות סיכוי החיסון, אני בכלל לא בסיכון, הם אומרים. כאילו, מה קשור? את בסיכון? באמת? לא, לא רוצה לאשר. טובך שמו. אמרתי להם, אוקיי, טוב. שלא תהיי בסיכון. לא, אמרתי, אני אעשה לטיסות, לזה, שיהיה לי כבר. ברכה, קטע עני לי. ברכה דלוקס, כפסו. תעטפי את זה בתור משלוח בנות שתרגישי חלק. אני עכשיו עוטפת לה את זה. תביא אל איזה סלסלה שלא לא זרקתי. זרקתי את כל הסלסלה. אני לא רוצה גז'קל, לא רוצה. יש לי מספיק גז'קל בבית. טוב, ככה, חותכים את זה לרצועות. לא שזה משהו חדש. איפה זרקת אותם? אני בדיוק צריכה בית כסלסלה לבייבי שם. איפה אני יודעת איפה הם? זהו, כבר... באמת? מה הקשר? לא יודע, זה לא מתאים. את רוצה כאילו לעשות סלסלה? כן. טוב, נעזור לך, תביא. יש לי מלא בגראז'. מוחבאות. לעשות אותם ככה,
סטרייפס. פסים פסים. אני רוצה להגיד לכם חלולים. שמיום שישי האחרון התרגלתי לעבוד עם מספריים, וזה מה זה נוח. אין על מספריים בעולם. הפרגיות, הכל, וזה צ'יק צ'יק צ'יק, אני הרגשתי כמו ספרית. כן, כן. ממש, צ'יק צ'יק. רגע, אני חושבת לאיזה כיוון לקצקץ אותו. הנה, לפה. סיפרתי את הפרגיות, מה זה בכיף. אוקיי, אני יכולה להגיד לך מה להוציא מהארון? כן. פטרוזיליה קצוצה, מיבשה. שמן זית, פרסלי, הנה הוא מולך, הנה הוא מולך, פרסלי. שמן זית? שמן זית, שום קטוש. אני עושה לילדים את הווריאציות של השניצלים, אבל שונה. אני מגוונת להם. שום קטוש יש לך מוכן? מה קורה עם ההזמנה שהזמנתי? תמיר אמיר, כן להזמנה תמיר אמיר. חבר'ה, כל ההזמנות שלכם, אני יודעת שאתם רואים. פיל טיפ? מה זה אומר? ערב טוב יפית, לבינגר. לבינגר? יש לקטוש או יש... לא, לקטוש. לא, היא לא אצלי כל יום, הלוואי. ג'ני, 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 קאם הום. ג'ני מוטולה. לא, שלישי ושישי. בקיצור, היום היא פרצה גבולות. נכנסתי למטבח אחרי שהתקלחתי, וזה נותנת לה זמן ככה, זמן איכות עם עצמה. כל הזמן. כל הזמן היא בזמן איכות. מה עוד צריך? באתי, אני רואה את כל הפנטרי בחוץ. פנטרי היא... זה פנטרי? בישראל? לא, פנטרי זה מזווה. מזווה. כל המזווה אני רואה אותו בחוץ. אמרתי לה לעשות את זה, אבל לא עכשיו. למה? למה? כמה שומים? ככה? כן. עוד קצת, נראה לי. עוד טיפה. לא, לא. That's too much, לא. איזה שיר. Anyway, מה רציתי להגיד? מה אמרתי עכשיו? רציתי לספר להם משהו. שקמת וזה וראית זה? אה. את? לא. לא, עברתי נושא, נגמר הסיפור. אפילו אני לא הייתי בעקוב. זהו, שימי את כל החמץ. אתם לא מבינים איך אכלתי חמץ אתמול באוטו. דפקתי שקית פופקורן לבד. כל הדרך, מהשדה עד הזה. תנני ננני ננני. חבר'ה, אתם הולכים עכשיו לקבל פה שניצל בהצגה. חיתוך. פילטים. פילטים. הנה פילטים דלוקס. ככה זה נקרא? אין לו טעם, אין לו ערך. בבקשה. אם אתם לא חותכים מקצועי, זה לא מקצועי. יפה לבון. לגבי ההזמנות, זה מה שרציתי להגיד. תקשיבו. על קרמן עם המזווה. מיכל אגסי. לגבי ההזמנות עוד אין חדש לגבי המסע. תקשיבו. בטח שיש. אין חדש עוד. דיברתי עם אותי היום. תקשיבו. בקיצור, כל אלה שרואים שכבר אנשים קיבלו את ההזמנות שלהם, זה בגלל שאין להם סיכה ו... ומסכה בהזמנה. מה את מספרת את השניצל? כן, אני אוהבת. אביטל. ימרדי, זה שניצל. זה לא שניצל, זה קינג קונג. לא יודע. בוא נעשה אחד ככה, ארוך, דלוקס. ועוד אחד ארוך, דלוקס. אלוהי, אלוהים. הנה, אחרון חביב. הנה החלק ששורף לי. בעיניים. כל דקה, בלי בצל שורף לי. כפסון. עדנה כהן. אפשר לחתוך גם עם סכין, ברור איך שאפשר. מה לי? אני סתם, אני אוהב את המספריים, מה אני אעשה? אני ננה לא יכול לישון, רוצה
נפרדת, אל תבוטה. סיוון, אם אני מזמינה עכשיו, מתי? בטח שיגיע לפסח, בלי נדר, אבת. אתמול בסוטאי עם החמץ פיפ... בסטורי? שלומית שבו. התעלפת עם החמץ? אני עוד אוכלת חמץ. נננינננה, שימו שמן. שמן זית דלוקס. מספיק לא? מספיק. Where is the cottage? נכון, דליה? לא יודע איך, לא יודע איך. בוא נקפיץ, יש לי ירקות, אימש. תראי מה יש במקרר. את אהבתי. לשים שום קטוש. זה הכל לפי הכמויות שלכם, כן? זה לפי זה. מרים סאורידי, היוש. אלוהים לא יודע לאן. שים עוד אחד. הכל, הכל מתעכל שם. גזר יש קצוץ כזה, היינו. אז ככה, מה אמרנו? Where is the parsley? לשים כל מיני הירוקים, גם כוסברה קצוצה, גם... חדשה פה, נראה נחמד. Oh really, סיגל, how are you? Very nice to see you. תקשיבו. שבוע טוב, דליה שמש. דינה גלעדי, שירן בן חמו מתייגת אותה. אורנה, אז ככה. יש, איך קוראים לעלים שאני לא אוהבת? רוזמרין, לא אוהבת, אבל תשימו. הניחי לי עכשיו, הניחי לה כאב שמלכלך אותנו. ככה לא עוזבים הכל אחרי שנים. ואם הראה אותך עשי שלא יפחד ואני פוחד. לבנת, לבנת דלוקס, מה אני מוכרת? האמת שאני כבר לא יודעת, זה חנות לא, לא נורמלית. אני חילי עכשיו, אני חילה כאב, אני קצת לימון, כי לימון מוסיף המון. כמה חרצנים בחצי לימון אחד, תגידו לי. בזמן שהוא מוריד את החולצה בנועה, ויחבב בקיום. כל החיים, כל החיים.
קצת שום, קצת זה, קצת זה, קצת. קצת לימון. מה עוד היה? מאהבה. נכון שזה צורף במחשבה הזו שאת איתו הלילה. את רק מוכרת אהבה. כמובן מלח פלפל. ככה לא. תקשיבו, מי שקיבל את המלח והפלפל, אתם לא יודעים איך אתם הולכים ליהנות. אתם רואים את זה? המצאת החיים בזה. מתה על זה. להתעורד עם הלבד אחרי שנים. אני חילי עכשיו, אני חילה כאב, אני רוצה לשקוע. Do you pay attention? אמיר מאירוב, how are you? תודה. מעיין, תקשיבי, את הורסת אותי בסרטונים שלך, הורסת. תהני מהמלחיות. לא קיבלת כלום עדיין? כנראה שיש לך סיכות ומסכות בהזמנה. בלי נדר, בשביעי לחודש, הסיכות והמסכות, אם לא יהיו ביטולים של עוד פעם הטיסות, זה יוצא אליכם. אני רוצה לשכוח איך הגורל הזה צוחק לי בפנים. דינה, את קולטת שלא שמתי עם הרקו? באתי לשים ואמרתי, לא, אני לא אשים. כל החיים. אני חילי עכשיו, אני חילה כאב, אני רוצה לשכוח. רגע, אני רוצה קצת צבע. בא לי קצת גרילוף, קצת גרילוף, זה משעמם ככה בלי צבע. עוד קצת שמן. כל החיים. חייב קצת, חייב. לנפש. לא קשורים. לנפש, קצת. ככה נגשגש אותו פה. עכשיו הוא נראה סיסי. עם צבע, הוא אוהב, נותן אהבה, מקבל אהבה. נני ננה, ננה נינה, ננה נינה ננה. בשום ראשון עכשיו בחלון, לאט לאט מתגבר, אין לי מנוחה. ננה לרעים שלי. Na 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 perfecto, are you ready for the next step? Reka na si statava ulai be makom aher ulam aher be makom na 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 Jonas Deluxe, how are you darling? Meloni gmarada. שיפוד רק מילה אחת מהוי לקפל אותו בבית ככה שזה לא חתכתי יפה את הראשון רגע השני יראה יותר יפה בגלל זה צריך לעשות אותם ישר
na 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 ni na na ne Hine Uno Do you pay attention? Ulai be makom acher na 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 ni na ne עכשיו הודיעו לי בטלפון שבטח שיש טיסות. תראו איזה חמוד. האמת שאם היינו שמים את הזה ככה איזה אוברנייט במקרר, זה היה תופס יותר יפה. עידו, התחלת עם הפלייליסט שלך? נכון? לא על האש, את שמה את זה בתנור על 200 לאיזה 20 דקות סוף הדרך, יוצא אש לשים את השיר של אתמול מהסטורי של ווית יוסטון, אי אפשר מה יש לך, נראה לך הייתי שומעת עכשיו שירים כאלה אם היה מותר האמת שיש שירים יפים שאני שומעת, למה את עוברת סתם? כמו כיפול, את מקפלת ושמה על הזה. אני משנה להם את הצורה. מירי טל. לא, זה אמיתי כאילו שאמרת לי את זה. למה את לא מתייחסת? רגע, תני לי לחשוב על כמה סיבות. אין לי בכלל סיבות. כשהוא אף פעם אין לי כוח כשאת מתחילה תנה נינה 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 אם זה ילך יותר מהר, אם לא נותת לדוח. סיוון הנס, את יודעת שהבת שלך שלחה לי משהו בטיקטוק, שהיא הבת שלך. חבודות. זה לא קשור ללכת מהר, המעקידים שקודים שלא יסתרחו על המילים. או, באמת? אמרו שלא. לא יודע, תרחידי נראה. במים. יאי, מה זה חמודים? אתם לא מבינים. ניקול סיטבון, ממש לא. הנה, איך ראיתי אותך עכשיו? זה ריפוי ועיסוק, תקשיבו. מי שרוצה ככה להשיג את עצמה, איזה בעשה אחר כך את נותנת להם לאכול? בביס, ככה, נגמר. ועבדת על זה ועשית עבודת יצירה. מה? כל השאר גדולים? מה שיוצא. ממש חמוד. נסדר אותם ככה יפה במגל. אני אדבר אליי בשמי ומה למה כן
השם כשאני שואל פתאום הכל בסדר תני לי זמן שום אני חוזר אליי כל תמיד אם אני כלום ורגע את בוכה ושוב אני אני אשים אחד ככה, אחד ככה. טריפ אטנשן, איזה חמוד, אריאלה קארו. איך טיבלתי? שמתי שמן זית, קצת כוסבר היבשה. תוסיפו אתם כל הירוקים שאתם אוהבים. את ה... יודעת מה אתם אוהבים? אני אדליק את התנור, ככה אני אכניס את המגש. רגע. שום קטוש. לא, לא על האש. לא על האש, זה סתם רעיון לצהריים. הילדים מתלוננים שאין אוכל בריא. תקשיב, מה אני עושה עם כל האוכל הבריא הזה? כי מה עשי? הוא רוצה שתביאו את הסיבים לעבודה. לא? איזה עבודה רצינו לך? אני רואה שהם יותר גדולים. משהו, השידור נתקע. אני רואה את כולם יורדים. למה? איפה סור? כפסור, כן, לא יודעת, השידור פתאום נתקע. רסיסים. מה אני אעשה? אני לא נוגעת, אתם רואים? זה לבד. זה נתקע. מה, נתקעתי? לא רואי, תראי אותי רגע. תראי את השידור רגע. ערב טוב, חניתה. חזר השידור? הנה. לא יודעת מה היה, לא יודעת, אני לא יודעת. שאלות עמודות תנדות תשובה. איזה חמוד. ועכשיו זה... שמחה אסרף. תודה, מאמי, תודה. יצאנו וחזרנו? השתברנו. לא יודעת. שימי על רשת מתחת תבנית שיתפתף. את רואה? הנה, רואים אותי. בכיסים. נה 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 נה. לא יודעת מה קרה לשידור. אני לא יודעת. איזה חמודים. לשים על רשת? למה? אני אוהבת ככה, שהוא יהיה עם הרוטב. כאילו כבר כמה איזה רוטב הוא יוציא. בקיצור, שמתי לימון. מה עוד שמתי? קצת לימון, קצת מלח, פלפל, שום קטוש, גריל אוף. נה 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 תגידי לי שרק אני היחיד כאן שאוהב תגידי לי שזה אני תודה באמת יעל אל תגידי סתם Happy birthday and many many more מזל טוב מיכל גיאת תודה ערב טוב שמן זית כמובן נילי
נילי טליס, אתם עוקבים? כי אני לא יודעת מה להגיד לכם אחר. תשאלו אותי עכשיו את המתכון, לא יודעת. מזל שיש שידור מוקלט. נננה בנם הראשון, זוכרת שנפגשנו, איך הייתי שלם עם הכל. מועד, איך... דליה ממן, יפה שלי, תודה. ראית איזה סבלנות? סיגלית אוחיון? זה לא קורה כל יום. שאוהב, תגידי לי שזה אני. אין את הלב, תגידי לי שגם את זה, זה עדיין לא כואב. אוללה, כמה צבעים, פלורי. שרון סגל, ז'תם, תודה. רגע, ציפי חפצתי, איפה היית אתמול? חיכיתי לך, הייתה לי יום הולדת, זיקוקים! מה? זה קורה אצלי בבית? אני בהלם. וואו. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם שהגענו לשיא. זה חזה אוף, מאמי, פילטי. תקשיבו, אין בצל. משהו קרה לי בבית, וזה לא קורה שאין לי בצל. תביא פה בכמויות. תראי אם ניסים בה שהביא לי בצל. איזה דאו, צריך להחליף לחמים. באמת? על הדרך, לא? לא ראיתי. גם את לא הולכת לעזור לו, גם את זה. שמעתם איזה מתחשבת, פלורי? גם את לא הולכת לעזור לו. אני עושה בכוונה? לא, הוא צריך לתת סקייג'ואל קבוע מראש. את מבינה? אבל אין. אי אפשר. זה לא ביזנס של סקייג'ואל מראש, את מבינה? תקשיבו, העבודה שלנו זה מעכשיו לעכשיו. תודה, סמדי אמסלם. איריס יעקב, לגיפור. לגיפיור? אוללה. תקשיבו, כמה שהוא יותר ארוך, השניצל, תראי איזה חמוד, הוא יותר יפה. אז אנחנו רוצים טעים או יפה? זה אותו טעם.
הצלחת, סוף הדרך. אוכלת עם המקל, מרגישה כמו שיפוד. Do you hear the song? Oh, my man. ¿Qué tal, amigo? ¿Qué tal, amigo? ¡Ole! Vengo de un país alegre. Solo quiero yo cantar. En un mundo sin frontera, vivir amor, vivir amor y disfrutar. Desde la vida, desde la vida hasta la vera, era mi vida bailan todos, bailan todos. Momento junto al perfecto que esta palabra de felicidad dame solo movimiento tengo tu secreto la música nuestra libertad aunque es que soy la Ana Chira y a mí me importa poco, poco, poco y a Fasheli החלמה מהירה מהקורונה todo es la música הרבה בריאות, עושר אמן איפה הגיטרה עכשיו עם השמן? Todo es romántica, no importa el que se critica, y tú eres la única. Y ya no quiero más. Lali Mats, toda mami. Dai, da, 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 da. Ole, ole. איך אני קמה ככה בבוקר, רגע, אני רוצה לספר, איך אני קמה ככה, יעני עם מצב רוח וכל השמחה וכל הזה, חבר'ה, לא קמים ככה בבוקר, אתם צריכים לעבוד על זה, להרים לעצמכם, קמתם בבוקר, לא בא לקום מהמיטה, גם לי לא בא לקום מהמיטה, מה אתם חושבים? בא לי לקום מהמיטה? לא, בא לי לשבת במיטה. לא לזוז. בא לי לראות סדרות כל היום. מי פותח טלוויזיה בכלל? אתם מבינים? תקשיבו. קמים בבוקר, קודם כל, לגרום לפרצוף שלכם לחייך. כשאתם עושים את התנועה הזאת, פה זה מקבל את האות. אתם מבינים? אני מגלה לכם סודות עכשיו. אתם מבינים? שימי החנות. תקשיבו, בקיצור, אתם מרימים ככה לעצמכם. רגע, אימא לה, זה רעש, וואלה. איך קוראים לו? איך קוראים לו? יונתן. אחי הקטן יונתן. זה אח שלך? חמוד. לא. מלא. רגע, שנייה, תני לי שנייה אחת. מבקש את עזרתכם. אחי הקטן יונתן בן 13. נעדר כבר מעל 24 שעות. וואי וואי. האחרונה נמצא בירושלים בשכונת הר חומה. חבר'ה, לכל הירושלמים ולכל הלא ירושלמים, לא משנה. זה הילד. זה הילד שנהדר. Do you pay attention? הלוואי וימצא במהרה. באזור ירושלים ראו אותו לאחרונה. באזור ירושלים, בהר חומה, הוא היה בפעם האחרונה. איך קוראים לו? יונתן. יונתן. חמוד.
השם. בעזרת השם שימצא אמן, בריא ושלם. תודה איריס. עכשיו אמן, אמן, אמן. אוי מלא, אני לא מקנה בהורים שלו. לא מקנה בהם. מלא. איזה סיר את רוצה למוקפץ? הגדול, זה מחוות הגדול. אז אני רוצה, תקשיבו, אני רוצה להמשיך להגיד לכם על זה, על מחכה לתוצאות הפילטים, ורד סוף. בטוח יצא, כאילו מה יכול להיות? אני רוצה להמשיך, אמן, אמן, אמן ואמן. גיליתי משהו חדש היום, עכשיו. שיש לייב באמזון. מה יש? לייב באמזון. די. כן, תראה איזה קטע, היא מוכרת דברים בלייב. באמזון. נהייתי בשוק. תקשיבו, בקיצור, לפני שאני אצא איך לקום בבוקר, אולי זה פרסומת. לא, זה לייב. די. לא יודע שיש לייב, את לא רואה, יש לה איזה מלכים. איזה קטעים. לייב, והיא מוכרת את זה, צריך לבדוק פה אולי איזה. איזה קטע. Oh, איך הם באמזון? בארץ. אתם מזמינים דברים מאמזון? זהו. זהו, יצאתי בפוקוס. רציתי לספר לכם במה זוכרת מה. אל תאשימי אותי, בלי שום קשר היית מתבלבלת. רגע, תני לחשוב. דווקא הייתי מה זה בפוקוס. ממש ריפוי בעיסוק. אין, אני מרגישה ממש מרוכזת. וזה לא קורה הרבה. עוד איזה שתיים, שלוש. כן, נשים אותם על אותו מקל. קיצרת אותם? לא, קצרו לבד, בערבוב. הם נפרדו. לא, מקלות. אין פרסום על ילד שנהדר, הם אומרים. מה, אין פרסום עכשיו קיבלתי, אז מה זה? anyway, בואי נמשיך, נתחיל לזה, לזה. מה יש פה? נסעתי מחבד. אוקיי. שיש לי... עוד... מתי הוא חוזר? I don't know, darling. anyway, רגע, אני רוצה עכשיו להסביר לכם שגם אני לא קמה, הנה, איך לקום בבוקר, אתם מבינים? הם בהמשכים. אז ככה, קמתי בבוקר, לא בא לי לקום מהמיטה, כמו כולם, כאילו מי בא לו מה לקום? רוצים להמשיך לנמנם, להמשיך לשחק בטלפון, לגרגר, בסדר. עושים ריסט, קמים, אם את צריכה להתקלח, תקלחי, אם לא, זה גם בסדר. אני לא כל בוקר מתקלחת. לצחצח שיניים ממש נורא. גם לא צריך, לא חייב לצחצח שיניים. ניגוב מגבון, מקסימום. ואז החלק האומנותי מגיע. אמזון כמעט כל שבוע הילדים שלי מזמינים. את רואה? גם אצלי. תקשיבו, בקיצור, שמה לי, אני שמה לי מוזיקה, מרימה לעצמי את הוויברציות בגוף. כל שיר שאתם אוהבים, זה הדבר היחיד שצריך להעלה לכם. שמתם את המוזיקה, השלב הבא, השלב הבא, היידה, לעשות את הדברים שאתם צריכים לעשות. בבית, צ'יק, צ'יק, צ'ק, צ'ק, הכל זז, הכל אף מהר. אני לא בריכוז, אתם שמים לב שאני בחצי קלאץ'? אני בחצי קלאץ'. טני, נה, נה, נה.
לנשמה. אני אסדר אותם ככה, אשים אותם עם נייר כסף. תצחקו, תצחקו, למה לא? אני שמה את הנייר כסף. אני חייבת... נחמם את הנס, ככה נגרגר אותו. אני אשים נייר כסף ואני אשמור את זה בערב, הילדים מגיעים לתנור, שתי דקות. לאן? למי מצביעים? לביבי, מאמי. מי, למה לא מקבלת התראה שאת בשידור? עכשיו שאת בשידור יש... תעשי בפעמון, זה מה שאמרו לי, צריך לעשות בפעמון. תעשי פועל לפוני? אז ככה, אני לא רגילה רק עם שום. אני מתה על בצל. אימא, לא, אני בהלם. אני בהלם שאני חסרת בצל היום. אקבי. בואו נקפיץ אותם לטובה. פלורי הכינה לי פה את השום ואת הירקות. תראי, נה-נה-נה-נה. יש לנו פה גמבות. לפני שיסרף לנו הכל, בוא נשים את זה מהר. אין לנו מחר. אז מה הטיבול? של האוף? אונה מומנטו, סניוריטה. ושוב אותו חיוך. איך לא ראית עכשיו, עברת, את לא חוזרת גם היום בחדר שקט. שישרת לי כאן בין הקירות. בינינו לא נגמר אף פעם, אז אל תלכי ממני. שנייה, נגרגל את הכל ואז אני איתכם. מונה שלנו בלב נשבר, וזה השיר שלך. קצת זוקיני, קצת זה, קצת זה, הכל ככה מתקבל. החלפתי לק, do you like? הנה, אהבת את הלק? קצת זה, קצת זה. וריחודים דנים בשקט. גזר, פטריות. קצת סלרי, קצת זה. למה? זה הבחירות? מתי הבחירות? נשאר לי לחבק את הריח שהשארת לי כאן. בינינו לא נגמר אף פעם, אז אל תלכי ממני. אונה מומנטו. בסמד. תכף אני שמה שירים יותר אבריריים. אהבתם את הלק? Thank you very much. נה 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 נה.
שוב אותו חיוך מוכר. אתמול היית עכשיו, את לא חוזרת גם היום. 23 לשלישי יום הולדת שלך? Oh really? Happy birthday! ב-23 זה? ובינינו לא נגמר אף פעם. מה נשאר? לקחת הכל ממני, מה לא זר תקשיבו, אנחנו לא בוחרים, אין לנו בחירה מיטה. שימו טוב לב לב לב, כל הירקות שהיו במקרר נכנסו פה לטובה. כולם חברים של כולם. חסר לי מה זה הבצל פה, אתם לא מבינים, אבל שום גם בסדר. תקשיבו. מי אמר שיש הרבה נוזלים? אין בכלל נוזלים. אולי אני אהפוך אותם? תראו איך זה יוצא, מהלב. מי, אה? לב. הנה, עכשיו אני רואה, בקטנה יש נוזלים. נהפוך אותם ככה. וניתן להם עוד טיפה. אבל לא, זה מוכן. ארוחה בריאותית, סוף. וזה הסוף. כל כמה שבועות כל לילה בדמיון לפניך. אני אוהב לאהוב נשים קצת איזה יסמין מחלוף. Is it really you? נה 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 מבחוץ חודר הכל לעצמות כולם. מי שהוא אהב אותך היה שלך ואת היית לו. החיים היו יפים. הריח עד לכאן, דליה? את מריחה? נגמנה לילה רק ואת לבד, בוכה מול הירח. אם תאמיני בעצמך, הנה הנס, חני. תשובי לך. זה חזהו, פילטים. שמנו אותם על שיפוד? אלה אני אשים אותם אולי בתנור עם קצת מרינדר, רסטר, עוד יהיה לך טוב, צי על החיים שוב לאהוב. אל תבכי ילדה בדמעות לשם, אותך יואב. זה כבר כמה חודשים הכל פתוח, איך האהבה דפה כמו הרוח. נסעתי נננה שיחלוף הזמנים בינתיים. עוד מעט יאיר היום וכמו חלום תדעי אותו לשתור. האתמול ילד לישון עם אור ראשון, העצב הסתלק, בעצמך היא גאה והיא דמעה. כי יש לך את הכוח להיות גדולה מכל כן. המשתף הרי אחד הגושרים? וואי וואי וואי, שבגלל המוקפץ שלך נראה עשיר, ימי. תקשיבו, הכל יש פה. מה שהיה לי במקרר, יצא. יש את הגזר, קרום, שום כמובן. תיגענו קצת עם שמן זית. שרון מלול, how are you?
שגעתי אתכם ברדיו עם הריחות? בדמעות לשב מישהו אחר אותך יואב אל תבקי ילדה עוד יהיה לך תקשיבו בדמעות לשב חזר השידור למה לאן הוא הלך? מלח פלפל איך? אוי, סמאלה כל כך הרבה מילים שיעלה לי צער וואי וואי תקשיבו, אני רוצה לראות לכם איזה קל למלא את המלחייה עליך לא, נעשה אותה בתנור סמאלה Do you pay attention? נשבעת לכם עד לפני שבוע או שבועיים הייתי בטוחה שזה זכוכית זה לא משחיר ולא כלום כל כך הרבה מילים שיעלה לי תקשיבו, שמתי קצת מהרוטב הסיני החמוץ. שמתי קצת מהרוטב הסיני. לא, זה סיני סצ'ואן. Do you know סצ'ואן? ושמתי קצת צ'ילי. תגידו, לא, אין בזה בשר, בלי בשר. זהו, העופות מוכנים. זה אני אעשה אותו עם רוטב, עם ככה בתנור. שיהיה קרוביות. נראה מה עוד יש לי, איזה ירקות, נשים אותם בזה. הילדים היום אין תלונות. מה לא בריא, נכון? הכל בריא? אולי אני אכין קצת קינוע? תראי מה הוצאתי. אבל לא, אם אני אעשה את הפפיונים על החלי סופית, הם יעשו ממני פפיון. אז אני לא אעשה פפיונים. לא, קינוע, בואי נעשה קינוע. אבל זה קצת.
תכף ניתן להם את הזה. את הרוטב. אני טיפה, אני חושבת שאת הריאקי יוסיף לו. אני אשים קצת תרייקי. איבל. זה תרייקי כבד עם סום סום. זה כבר עם כל הרטבים, זה כבר לא דיאטטי. אין, שמתם רטבים, זה כבר לא דיאטטי. לכמות כזאת זה בסדר. מאה לב. חבר'ה, העופות יצאו אש. Do you pay attention? טוב, יש משהו אחד שאני לא יודעת להכין, זה קינוע. עכשיו תרימי. אני עכשיו אני מכין. לא יודעת איך להתמודד עם הקינוע. עוד יום שהסתם יושבת, השקט מצייר. טוב, זהו, עליתם לי. מת לדעת מה את חושבת. טנני נננננני. מכתבים שאז כתבת פתאום עכשיו נראים לי. בוא נשים את זה ונראה מה ינגן איתו. טוב, בוא נראה מה יש עוד לתבשיל ירקות. ולא נדע על כל מה שהיה. נננננני נננני. אצלנו אין אזעקה, אבל מלא מסוקים, מתחמם משהו. יא, עבד לא, כיף הסוף. אזעקה? יא, אימאלה. כפסו. היום אוכל בריא. נגמר הבית מלון. זה כבר עבר, כבר כולם התחילו לדסקס, הכל. תביא, הנה גם את זה. תבלינים לעוף. ככה. שום קטוש. שמן זית, שום קטוש. מיץ לימון. אפשר לשים מלח לימון, מלח, פלפל, כוסברה יבשה, שימו טימין אם אתם אוהבים. תעשי קוסמת? בא לי להיות קוסמת. זה חזה אוף, חזה אוף. יש מוזיקה האלה, לא? אזעקה בגבול הצפון? מלא. מה זה הכוספת? כבר עלי קדה. אין הזקן, תמיד הוא אומר סתם. סתם? לא, זה אמיתי? מי יגיד סתם דבר כזה? כנס למקלט, אמרו לו. אז ככה. אין כלום, סיוון. למה את לא באה לתחרות של מאסטר שף? הייר! אני לא בשביל תחרויות, אני לא טובה בזה. אין אזעקות. חבר'ה, יש חשש לחדירה בצפון. מי אמר את זה? שניצל בגריל. צריך לשים את זה על גריל. תקשיבו, אני הורס, אתם הורסות אותי.
אין אזעקה. הבנתי שסתם אמרו. If your family takeout, you can feel good about with the $20 Familia dinner. 10 pieces of our famous fire grilled chicken with healthy side choices from El Pollo Loco. תקשיבו, אני מרוקנת היום את המקרר. אין אזהרות, יש חיסונים בדוחות. אין לי שום דבר, לא לדאוג. שאחרי היום חייב סופר וקוסקו, רק שתדעי. חייב, חייב. הנה, הנה, הנה. אילנית אהרון, תודה. נתקע? אין שום אזעקה, זה לא מצחיק, מה זה הדבר הזה? מי יגיד דבר כזה? למה, למה לעשות את זה? נלי ברגיל. אין, הם משגעים אותי, את מבינה עם מה זה? אתם רוצים? תראית לק החדש? בבקשה. Do you like? עברתי לה, תעשי לי, אני רוצה שתי אצבעות מצידון. שונות. רציתי סגול, אני מרגישה שהאביב כבר מגיע, כאילו, לא יודעת, אם הוא לא הגיע, אני כבר הבאתי אותו. מסכן, הוא פצוע קשה, לא יודעים איפה. נעשה סלט גדול. כן. אולי נעשה אחד ככה זה ואחד קצוץ קצוץ עם לימון וזה, כן? שני סוגים של חיים. יאללה, את זה, תעשי מה שאת רוצה. תכניסי לתנור. אולי עם שומים, לא? טוב, אין בצל. אין בצל, זה קשה לעבוד בלי בצל במטבח. רציתי להכין את הקינוע. אוקיי. זהו, מספיק למוקפץ. רגע. ממש קצת. עזבו, אני גרה בצפון, אין שום אזעקות. עזבו אתכם. די. תעזבו אותו. תעזבו אותו. נתנאל חדל קשקשת ברשת. אני עושה את הקינוע כמו אורז. על כל כוס קינוע אני שמה שתי כוסות מים. לא משרים אותה קודם? לא משרה ולא עדם. נינה נה נינה נה נה נה. מי אמר לך להשרות? מי אמר לך? תסתכלי עם שמן קצת ככה, מקפיצה אותו. Me and Nina, me
אם זה לא מרעיש, לא יצא לכם. שמה עליו שתי כוסות מים, שתיים על כל כוס. מלח, אומרים אני קצת מיושר, פלפל, מה שאתם רוצים לטבל. קצת ברקוב. לא שוטף את הגינוע ולא שוטפת את האורז. לא צריך, לא צריך. Everything under control. למה, מה לא הולך? בן עלול, רוחמה, היום לא הולך חלק עם השידור. למה, יש זה? טוב, זהו. חוסמת אותך, נתנאל. You earn it. עד הפיגועים, מאמי. הוא אמר יש פיגוע. הורדתי אותו לטובה, למדתי לחסום. מי שידבר עכשיו לא במקום, חסום. חסום, ואני לא אוהבת לחסום. אביבה מזרחי, חלמת עליי? וואי, וואי, כבר פעמיים, מה יהיה? התחלתי להיכנס לי לחלומות? אה, נב, הרגע נתעלם. אני מתעלפת. צהריים טובים, לינדה שושן, דליה זייציג, גם אני לא משרה את הכינוע, לא צריך. תקשיבו, אצלנו הכל מגיע נקי, השקיות נקיות, הכל נקי. הכינוע תהיה מרה? ממש לא. בדוק. כמה זמן בישול? עד שסופגים כל המים והכינוע מתנפחת קצת. את רואה כמו אורז. הנה, עכשיו שזה רתח, רגע אני אראה לכם. עכשיו שרתח, מנמיכה עד הסוף, מכסה את הסיר, עולה, זהו, זהו, עכשיו זה מתחיל. נה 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 שמן זית, מלח פלפל, שום, זהו, לתנור. אולי היום סיבה תתחיל דיאטה, אולי עד הערב, עדיין. תקשיבו, בערב הזמנו מלא הפרעות, מה אני אעשה, מאמי? תצאי ותחזרי, תצאי מהשידור ותיכנסי שוב. אני רוצה, תקשיבו, היום בגלל שאסור להיכנס למסעדות יותר משש אנשים בשולחן, ואנחנו הרבה חברות. אז חברה שלי הזמינה היום אליה את הסושף, סושי, לא סושי. זה שף שעושה לנו ככה. אנחנו עושים ערב היום בערב. חשבתי היום אני מתחילה לשמור, אבל אחרי היום, מחר. מי מחר? זהו. Na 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 na
השנייה מותחילה זקרה לאלוקיי בין שבינתי נתני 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 נעביר אותו ש... תשתוף את הזה שבת... חבצלת! לא ידעתי להגיד את השם שלה, חבצלת! תאכלי חלמונים, שומנים וסלט ירוק ותזרקי את הפחממות והסוכרים, תרדי נהדר. אני נראית גם ככה טוב? זה בול עליי, אני הכל ההפך. מה אני אעשה? זה בישבש דלוקס. תמיד נוסיף לו את הזה. עלייך הכל יכול, את לא נותנת לי לישון. תנצח. נעשה קצת חמוצים. ככה. לגרגר. עם הבישבש. יש אפילו גם כרובית. את רוצה לשים גם את הכרובית? כן, יש שם, יש. Baby, what?
תנצח, מה זאת אומרת? יש לי אהבה והיא תנצח. אני מתה על סלרי, מתה. סלרי, בישבש, קצת גזר. כרובית אפשר, אני לא מתה עליה בחמוצים, לא שם. אני מחפשת רק את הכרובית. אז בואי נשים לך שלא תחפשי אותה. יש לי ארצה. אני שולחת לילדים שלי חמוצים ככה בסקיות זיפלוק לעבודה. ככה הם מנשנשים. עם אפונה קרפס, בישבש עם אפונה קרפס, וואו וואו, תבשיל, סוף. אין על בישבש בתבשיל, היא מלא, אני מתה עליו בכל הווריאציות. אמרתי היום אני מוציאה את כל הדברים מהמקרר, אני רוצה לראות אותו נקי. הנה, עוד משהו בכיבול. אוללה, אוללה. עכשיו את זה אני עושה קצוץ קצוץ עם לימון וזה. זה אני לא הייתי נוגעת בהם, לא? שקית, עוד. זה גם, תקצצי לסלט. ניסים לא אוהב, אבל... אם הוא לא אוהב, אל תשימי. למה? כי אם הוא לא אוהב, אל תשימי. אני אוהבת. לא, אבל הוא לא אוהב, יש לך בישי, יש לך פה. טוב, אז איפה נשים אותו? אני יותר מדי מגנה על ניסים היום. היא מגנה על ניסים מדי. מדי. אני אוהבת את זה בסלט. אבל ניסים לא אוהב, ישר אומר, מה, שם קרפס? אבל אני לא אוהב. אבל הוא אוכל, אז מה זה משנה? גם אם הוא לא אוהב. השתמע שזה רצו להיות גם בלעדייך. נני נדם. יהודי תקומי. How are you, darling? נני נדם. אצלי בלב. סתם אחור עיוור שמדמיין לו את פנייך וזה את השם נני נננננן אל תאמרי לי שאת לך לא חוזרת לא אל לא אל תמדרי קבלי ותהי אליי מלח לימון חתוך בלי קליפה, פלח לימון חתוך בלי קליפה, אני אשים את זה, אני תמיד שמה, כל הכבוד שהזכרת לי. אני מכינה את כל הירקות שאפשרית בכל הווריאציות, כל מה שיש במקרר יצא. כל יום שבא והולך אני שוב עונה עליי מקווה שעוד תמצאי לי מקום במזרותיי כדי שכך הנה יכול להיות אחרת אל תוותרי עליי כמעט זרקתי את הזה עוד פעם אני רק זורקת את ה... כל פעם לא אל תגדרי, קבלי אותי אלייך, כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדייך. תראי אותי, כמו ילד שכואב לו, חבקי אותי, אני כאן, מתמודד בו. שפלורי אוהבת
קצת שחור, זה בסדר. הנה הוא לבן. קבלים אותי אלייך, כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדייך. גירי אותי כמו ילד שבועד לו, חכי אותי, אני פה מתמודד פה. חכי אותי, אני פה מתמודד פה. הנה, נעשה אותם כאלה חמודים. אילנה קריספל אמיר, את מקסימה, אנחנו לא מכירות אותך. אני ואימא שלך, בנות דודות, האבות שלנו היו אחים? וואו! גיליתי אותך לאחרונה, שידורים נפלאים, מלאי אנרגיה. אילנה קריספל! אנחנו קריספין, מה, שיניתם את השם משפחה אולי? אתם שיניתם. אנחנו לקריספין? מי אמר לך? כי קריספין זה נראה שלו. באמת? יאה! אני עושה שומר וגזר דק, צבעונים, אדום צהוב, קולורבי, וואו, קולורבי גם מתאים פה, אבל אין. לילה טוב, דוריס בן אשר. נשים מים חמים על הקרובית? כן? למה? כי זה מרקח אותה באותו רגע. אני בדרך כלל כאילו הכל שם, אני חברה לסתם. באמת? על הבישמה של הכל. על הבישמה של הכל. ואז רפאל תשובה, ערב טוב, באשקלון, אולי. כן, מים חמים? זה לא יעשה אותו מלוט כזה? ציניפי בחריף, וואי, תביא, תביא על הפינו, על הפינו אש. יש, בטוח, יש. בגלל הניקיון של הקרובית? שימי את השיר של ג'וני מר. תכף זה בטוח יגיע. אחד. נתניה! חנה, תודה. מים חמים, מלח לקרובית רק. אני חושבת שיצרנו צהריים סוף. וואי, וואי, תקשיבו. הלוואי. אמן, אמן. אולי במקום אחר, נננן. אבל מה הם רותחים? מנקים תולעים ומזיקים. אוי, איך אני אוהבת את התולעים. תקשיבי. היה. היא קולטת. בלבלו אותך בגלל החרקים רק לקרובית. אני לא רואה חרקים, נשבעת לכם. תקשיבו, אתם יודעים שהיום מזריקים לכם חרקים? Do you understand? I like חרקים, אני אוהבת בשר בלי עצמות, ציפי. איזה רימיק שמו לה לשיר? ביי, ביי. נשים ככה, קצת על הפינו. כן, תוסיפי מים חמים, מלח גס, ל-10 דקות לניקוי רשדי. ביי, רואי, זה שומר על הקריספיות. במים קרים? אני אוהבת קריספיות.
חבר'ה, אם תראו חרק אחד, מה שאתם רוצים. אני אוהבת חרקים. חבר'ה, שולחים אתכם למשימות, לעניינים של לאכול העיניים של פרה, ופה אתם מסתכלים לי על החרקים. נו, באמת. יש מי שתאהב אותי אם לא תרצי לסלוח אני חייל של הכאב כבר אין בי כוח אבל הכל טוב הכל טוב את יכולה מהר לשכוח everything under control ולפי האחר אסור לאכול חרקים אני אוהבת חרקים זה לא פוגע בקריספיות? לא קיבלנו חיסון, רינת בואו נראה מה אתם כותבים לי רגע הכל טוב זה חלבונים תקשיבו תקשיבו, הכל גר, הכל מתאחל. סימה רפאלוב, ראיתי שאת רוצה את השיר הזה. איפה ניסים היום? דש ממני רפאל, אני אמסור לו. איפה הוא? רבותה. איזה שיר יפה. איזה שיר זה? לא רוצה יותר לסבור. משה פרץ ומושיקו מור. הכל טוב. תקשיבו. אני לא יכולה להקשיב לעצמי, איך תקשיבו, איך? אני אוהבת חרקים בסלט שלי, בסדר? לא שמה, לא משואה, לא עושה, לא זה, אוהבת ככה. מלח, פלפל, קצת לימון, קצת זה. הכל מתאחד. בא לי בכלל לא לטבל את זה, בא לי שזה יהיה ככה ובאותו רגע לטבל, מה אני לימר? ככה אבת, אדי גולדברד הלוקס, מלח נה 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 אני שמה פלפל לבן. לימון סחוד לוקס. מה מברכים על התולעים? תקשיבו, כל אחד שיעשה מה שהוא אוהב, הכל בסדר. אצלי הכל בחד פעמי, לא רוצה כלים. אולי נשים להם בפקד ברק או ככה הם ימותו בטוח. רגע, אני אגיד לכם שזה טעים. וואי, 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 איך אני אוהבת. אש, אש. בבקשה, בואי. אני לא עושה את זה חמוצים, אני עושה את זה לעכשיו, לנפנות. אש.
והכל נהיה בדברו, אמן. תקשיבו, בואי תיתן לי תחרות את החמוצים, אימא תולעים. אימא תולעים, אני אוהבת תולעים. הנה, גם פלורי אוהבת תולעים, אתם מבינים? זה תלוי מה אתם אוהבים בבית. גלית שבת כאילו לא היה. יש מלא. בגלל הקרובית שאת אוכלת. חבר'ה, חסה. לפפון, עגבניות שרי, כל זה היה לי במקרר סתיו, שאם לפני שהם מתים, ערקתי אותם. מה, נטבל מעכשיו? לא צריך, עד שיבואו הילדים. לא, באתי לטבל, ממש לא. שים את זה ככה, במקרר. אם אני שמה במגש כסף, לא רואים מה יש בו. אביבה יפה שלי, איזה קצת זמן, היום אני גם, אני מסיימת את החמוצים האלה. אני אעביר את זה לפלסטיק, כדי שיראו מה יש בזה. אני לא אוהבת את המגשים, מגשי כסף במקרר, את לא יודעת מה יש שם. טוב, בוא נראה. אני אוהבת את השיר הזה, חייבת את זה קודם. ימים טובים, שמש פעם זורחת, והעיר כולה בורחת, נור השיר. או ימים טובים, לא אכפת לך מהפסולת, והדיזל והסולר באוויר. טעיתי בכמויות של המים, אני שמה 1.5 מים. לא הבנתי למה זה עוד לא נהיה. על כל כוס, 1.5 מים, טעות שלי. יש אוכל, יש לי עוד אוכל של זה. נתקע כל הזמן, מה אני אעשה, נומי? אני לא יודעת למה. איך יצא לך, זהו?
השמש כבר זורחת והעיר כולה פורחת כמו השיר. עוד פעם נתקע, לירון אבוטבול, אבט דליה לחום, גם אני אוהב את השיר הזה, זה מכניס בך ויברציות. נן פרה לי קדה עבוד אלון דלוקו. נגמר הבישולים להיום, נגמר הבית מלון. מעדן הקצב, מי? בוא נראה. רגע, ג'ון אמר. ימים טובים. אלקנה. רגע, נשים לך את ג'ון אמר. מה זה ג'ון אמר? אני אגיד לכם אם זה טעים, יש משהו בתנור? הנה, בקצ'ה, הבטחתי, מקייבת. וואי, יש לי עוד שיר אש. הנה, אמרו שאני לא טכנאית, מי אמר את זה? מנטה מסטיק, את צודק או צודקת? אני באמת לא טכנאית, אני לא יודעת למה זה נתקע. טעים לפלורי, טעים לה. התחלתי לפתוח, אפרת כהן. איזה חמוד. סיבת נתן, יפה שלי, בכיף, אני מפזרת עליכם את כל החיוכים שלי, שרק תחייכו, אמן. אני שמה לכם את המתכון, אני אעלה לכם את המתכון. יא ג'ון אמר. איזה מרשמלו נראה לך? תקשיבו, בואו נראה לכם איזה מעלף בחוץ. זה היום של הפחים. יש גם אצלכם יום של פחים וזה, מתי אוספים, מתי לא אוספים. צריכה להיות בזמן. כל פעם אני רצה על הפחים, כמו לא יודעת מה. אני כל פעם מוצאת את עצמי. אני כל הזמן רודפת אחרי הבן אדם של האוטו זבל. חכה, חכה, יש לי עוד... כל היום אני רצה אחריו. לא יודעת למה. נראה לי הוא חושב שאני מאוהבת בו. ענת מניו יורק. לילה טוב לכולם. נתקע כל הזמן, יאללה זהו, הנה אני מפסיקה. אוהבת אתכם. ז'תמו נמור. נלך להתארגן, נעשה קצת פילים, נעשה קצת זה הזמנות, קצת זה, קצת, קצת זה נהיה הרבה. אוהבת אתכם. פלורי, בואי תגידי שלום. לילה טוב, תשתו מוקדם. לילה טוב. תקשיבו, אני אעשה לכם שידור מיוחד לפסח, ואני
משמעות הפסח זה לפסוח. אז אם אתם עוצמים עין אחת, אתם רואים בגירה אחת, ארון אחד, שידה אחת, הכל באחד. על הכל אנחנו פוסחים. אז אתם פוסחים על העין הזאת, מה שלא רואה העין הזאת, זה בסדר. אני אעשה לכם שיעור מאוד מאוד קלאסי בנושא. כמו שפצחתי על החרקים, הכל טוב. אוהבת אתכם, ז'אטה בון אמור. ונשתמע! אבד, אבד. יאיך, אני אוהבת את הסגון, פתאום אהבתי אותו. רגע, אני אעשה עוד אחד. אני אוהבת את הסגון שלי. אהבתי על הסגון. תקשיבו, פעם הייתי שמה אותו קבוע. קבוע. סיגל דרי, איזה כיף. שמחה שהיה לך כיף. לילה טוב, אילנה יוסף, מירה לוי, יהודית סטויה. יהודית סטויה. אתמול דיברנו. לבנה קלדרון. לילה טוב, ליז בכור. אני רואה אתכם. הנה, ישר, עמדתי. מירה לויד לוקס. לילה טוב, נבא נבא. רוזה יעקב, ז'טב. הנה, כפסו לא מצפצף. משהו מצפצף. רינה, קונפורטי? תראה, זה כמו קונפטי. לילה טוב, איריס ויצמן, קחי אותנו לסיבוב בקוסטקו, אנחנו הולכים עוד מעט לקוסטקו. לא, די, מספיק, לכו לישון. עוד יאשימו אותי שאתם לא התעוררים בזמן לעבודה. דליה זייצק, יעל, דהל, גלית שבת, אורה משייב, לא אמרתי לכם, ביי כבר? אימא, לאיזה קודחת? גם בביי אני קודחת. שרה בגדדי, ז'אטב, לבנה פרטוש. מה, שעה אחת? וחצי, יכרה היום. סימי ללציצקי, עדינה לוי, going back to bed now. אוהבת אתכם, ונשתמע. מואה.